אני אומר, תסתכלו על החג, על החג הזה, תסתכלו על החג הזה, חנוכה ופורים. אומר הקדוש ברוך הוא, שימו לב, שימו ככה כתוב בבני זכר. אומר, בחנוכה, איזה משחקים משחקים הילדים? סביבון. סביבון, איך מסביבים אותו? מאיפה? מלמעלה. בפורים, איזה משחק משחקים הילדים? רעשן. רעשן, מאיפה סובבים אותו? מלמטה. אומר הקדוש ברוך הוא, בחנוכה, אני באתי מלמעלה, סיבבתי לכם. אבל בפורים אתם באתם מלמטה, סיבבתם לי. אומר הבני שכר, ככה זה השלום בית. אם הבאת אישה טובה, אישה שרוצה להיות אישה, זאתי, תעשה לך סחרחורת מרוב שהיא תהיה. הסביבון לא עושה רעש. תראו, הוא מסתובב מהר. אומר, אם אתה תביא אישה טובה, אם תגדל את הבת שלך להיות לשיעור הזה, להיות אישה טובה, היא תסובב לבעלה את המוח מרוב השמחה. היא תהיה כזו שקטה שהיא תעשה לו סחרחורת. זה לא סחרחורת דואט של איזה. זה, היא תעשה לו סחרחורת מרוב שמחה. למה? כי אישה שיש לה שתיקה, אישה שיש לה ענווה, אישה שלא מגיבה, אישה שלא עונה, אישה שלא מתחצפת, אישה שלא מתערבת, אישה שיש לה את הפינה שלה, זה אישה שעושה סחרחורת לבעלה. סחרחורת טובה. אתה לא תביא אישה טובה? היא צובב אותך. היא תעשה אותך פורפרה. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, תעשה את שלך, אני אעשה את שלי. אתה תמסור נפש להביא אישה טובה. אני בעזרת השם, אני מסור נפש עליך. אבל בפורים, אני ארדה לך, בפורים זאת תהיה הבחירה הכי טובה שלך. חנוכה בפורים. כי בפורים יכול להיות לך אישה שתעשה לך כזה רעש ושמחה בחיים, או יכול להיות אישה שתעשה לך כזה רעש שאתה תצעק לאלוקים. שאלה איזה אישה אתה רוצה. יש אישה שצובב אותך, שאתה תצעק, כמו הרעשן, די! או שיש אישה שמרוב שהיא תעשה לך טוב, אתה תרקוד, אתה תשמח, אתה תעשה רעש. אומרים רבותינו, וזה כל עניין החנוכה ופורים. זה למה בא חג זה אחרי חג זה. ומי שזכה ומתקיימים בו החגים האלה, שנשותיו כאלה, זוכה מיד לחג הפסח. מיד יש לו גאולה. מה יש בפסח ילדים? אפיקומן. מה זה אפיקומן? מצאת את הדבר הכי יקר בעולם. אם מצאת אישה שעושה לך סביבון ורעשן. וזה בדיוק חנוכה. אף אחד לא מתפלל על מה שצריך לבוא. אף אחד לא באמת הולך להדליק את האור שיש חושך. אומר לך קדוש ברוך הוא, בוא, תדליק את האור, תתפלל, תבקש. ויותר מהכל, רגע אחרי חנוכה בא לך פורים, תמסור נפש. תבוא אתה אליי, תבוא אתה צובב, אני אעשה כבר את הרעש. אל תחכה שאני יותר סובב. אצל הקדוש ברוך הוא הכל זה שלום בית. אבל בתנאי. שאת רוצה לתת לבעלך להגיד תודה כל היום. ואת רוצה לעשות לו סחרחורת מרוב שאת שקטה וטובה לו. כמה צריך את השיעור הזה לקחת לכל החיים? זה לא עוד שיעור. זה לא עוד שיעור. חנוכה, מתי מדליקים נרות? בלילה. היום הדלקנו 5:18 דקות. אבל זה שיש חושך, נכון? בבוקר מדליקים נרות? אבל בפורים קוראים את המגילה בלילה וגם בבוקר. למה? כי בפורים הייתה אישה שמסרה נפש. ושאישה מוסרת נפש, אז יהיה לך נס לא רק בלילה, יהיה לך גם נס קפה בבוקר. שיש אישה טובה, זה רק שמח לך בלילה, גם שמח לך בבוקר.
כי יש אישה. מסכן אותו גבר. אומר הרב שטיינמן, גבר שאין לו שלום בית. או יש לו אישה שהיא לא אשת חיל, או לא נוהגת כאישה לגבר, ומכבדת את בעלה יותר מאת כל עולמה. זה גבר שצריך לפתוח את ההיכל ולעשות לו מי שברך. זה הבן אדם הכי מסכן בעולם.